בית חולים הרצליה מדיקל סנטר, שהוא היום מהמובילים בישראל בתחומי הכירורגיה השונים, הוא בית חולים שמבצע מגוון רחב מאוד של פרוצדורות, ביניהן פרוצדורות מורכבות. ב-2008 התחילה המהפכה הראשונה בתחום מסתמי הלב. למעשה, מסתם לב שהיה עד עכשיו בהחלפה דרך ניתוח לב פתוח, היום מתבצע בשיטה צנתורית. הפעולה היא קצרה, היא יעילה, וכמובן פחות מורכבת מניתוח. אנחנו מחליפים את המסתם האורטלי בעיקר ומשתילים אותו באותם חולים שיש להם מצירות חמורה, מסכנת חיים, שהם בדרגת סיכון יתרה לעבור ניתוח לב פתוח. השתלת מסתם בצנתור מתבצעת באמצעות השתלה של צנתר דרך עורק המפסע. המצנתר מנווט את דרכו דרך העורקים לתוך הלב. אנחנו משתילים את המסתם בתוך המסתם האורטלי הפגום. אנחנו פותחים או פורסים את המסתם החדש בתוך המסתם החולה, ואחרי שמקבעים אותו, המסתם מתחיל לעבוד באופן מיידי, הסתימה בתוך המסתם החולה למעשה משתחררת, והלב יכול לחזור לתפקודו באופן מלא, למעשה מיד אחרי ההשתלה. אוקיי, חברים, בואו נסגור. והדבר החשוב ביותר זה החזרה לתפקוד מהיר. המטופל 24 שעות עד 48 שעות לאחר הפרוצדורה חוזר לחיים, לחיים תקינים ורגילים. היתרון הגדול בבית החולים זה שניתן לקבל את הרופא המנוסה ביותר והטוב ביותר בעיני המטופל שיבצע את הפעולה. בחדרי צנתור שהם המשוכללים ביותר שיש היום בישראל, עם כל הגיבוי הנדרש ככל שנדרש.